איתי כף, כולם מוחאים איתי כף, כולם מוחאים איתי כף, כולם מוחאים איתי כף. אחרי הקקי נראה. כולם מרגישים. לפני הקקי. לפני הקקי. כל הכבוד, יפה מאוד. מקסים כל כך. איפה עתיק סבתא? אתה פשוט ילד מיוחד. חדר הקטן, שמה. מיוחד. תודה. רגע, חכה, תראה, אתה להם לסגור פה בסרט. רגע, חמודי. רגע, חמודי, חכה קצת צפוף פה. עומרי רוצה עוגה. כולם מוחאים איתי כף, כולם מוחאים איתי כף, כולם מקישים בלשון, כולם מקישים בלשון, כולם מקישים בלשון, כולם מקישים בלשון, כולם מנסים כאן לשרוק, כולם מנסים כאן לשרוק. זה בלט. הופה. איזה שוונג נתת. אוי, ומיד נשיקה. מיד נשיקה. איפה? אני צריכה לתת. לדעתי, אתה סתם סוחט נשיקות. סתם סוחט נשיקות. טוב. כולם מנסים כאן לשרוק, כולם מנסים כאן לשרוק, כולם מתחילים לצחוק, כולם מתחילים. אז היום יש הרבה עבודה בכביסה. איך יכול להיות? מה פתאום? בגיל 5 היית בגובה של עומרי, לא יכול להיות בחיים. אני לא אומרת שזה אני, זה הוא עוד אין לו 3. אני גם רוצה לדעת. נראה לי כבר זה, אי אפשר לרשום, זה גבוה מדי. לא נראה לי שגבלתי, אבל אני רוצה לראות. 95. לא, רשום 2005 בגובה של עומרי. זה לא, רשום 195. 95. לא, זה לא יכול להיות את. גב, זה אוגוסט. זה כאילו אוקטובר. כן, ב-2005 הייתי עדיין נמוך. יש אינטרנשיונל יור בשביל ופומסטיק. שעשו שלום. עשה שלום עומריקוש. לא, זה וידאו. היי, קוקו. הנה גם מדני בא. מה שאת קוראת חוק, לא משפט, חוק. לא, כי אני לא שומעת. היי, דנוש. אתה לא מבין מה כולם עושים פה מתחת לפימושה? מנסים כאן לשרוק, כולם מנסים כאן לשרוק, כולם מנסים כאן לשרוק, כולם מתחילים לצחוק, כולם מתחילים לצחוק. יש לך מצלמה בבית. כן. מה רצית לקחת את האייפון במקום המצלמה לטיולים וכזה? לא נראה לי שיש פלאפון ברמה כזאת. כולם מוחאים איתי כף, כולם מקישים בלשון, כולם מנסים כאן לשרוק, כולם מתחילים לצחוק, כולם מנגנים בחליל, כולם מקישים במשולש, כולנו מכים בתופים.